הקדוש. יש מצבים שאדם נמצא בצמצום, בקטנות, בצרה, יכול להיות רוחנית, יכול להיות גשמית, הוא מרגיש, לפעמים האדם מרגיש בלב, הוא מרגיש בנפש, שעובר, עובר משהו, משהו לא נעים עובר עליו. זה עת צרה. אדם רוצה להיוושע מזה, כמובן, כל אדם רוצה לצאת מהצרה הזאת. ואז הוא מתפלל. אבל לפעמים יש מצב, יש בחינה של כתרוג על האדם, שגם התפילה של האדם לא תעזור. ולא רק זה, זה התורה אומרת לנו, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, גם התפילה שלך לא תעזור. אפילו משה רבנו, הצדיק הכי גדול, אז אפילו הוא, התפילה שלו לא יכולה לעזור. מדוע היא לא יכולה לעזור? כשיש כתרוג גדול מאוד על האדם, אז הכתרוג הוא מונע אפילו קבלת תפילות, אפילו של צדיק גדול. לא יכול להתקבל. שואל אור החיים הקדוש, אז אם כך, מה העצה? מה לעשות שאדם נמצא במצב הזה? אם אתה אומר שמשה רבנו, הוא שואל את זה על הפסוק, זה אור החיים הקדוש על הפסוק, מה תדבר אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. אז אומר אור החיים, שואל אור החיים הקדוש, אם משה רבנו לא יכול לעזור בתפילה, מה כן יכול לעזור בתפילה? אז הוא מביא, מה שהזוהר אומר, בתיק התליה מילתא, יש מקום יותר גבוה מכל התפילות, מהכל שנקרא עתיקה, זה סוד הכתר העליון, שמשם מרחמים על האדם גם שיש עליו כתרוג, וכל הכתרוגים מרחמים עליו. אבל שואל אור החיים הקדוש, מה יעשה האדם כדי לזכות להערה הזאת? והוא אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר, זה יסוד מאוד מאוד גדול מה שאור החיים הקדוש אומר. הוא אומר, יש מקום יותר גבוה מכל המצוות, כל התורה וכל התפילות. יש מקום יותר גבוה. ורק הדבר הזה יכול להגיע עד לסוד עתיקה ולהמשיך כאלה רחמים. ומה זה הדבר הזה? הוא אומר, זה אמונה פשוטה. הוא אומר ככה, זה אמונה פשוטה שהקדוש ברוך הוא בוחר בנו ורוצה אותנו ורוצה כל יהודי ויהודי כמו את הבן היחידי שלו, והקדוש ברוך הוא לעולם לא ייתן ליהודי להיפגע, לעולם לא ייתן להיפגע. למה הוא לא ייתן? לא בגלל שאני ראוי, בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה את זה, כי הוא ככה הוא ברא אותנו, הוא ברא אותנו מיוחדים במינם, כל יהודי, והקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותנו שלעולם הוא לא ייתן לשום דבר לפגוע בנו. אומר אור החיים הקדוש, אם אדם יתעצם בכזאת אמונה, מיד הוא ממשיך את הרחמים מהמקום הכי גבוה, וממתיק את כל הגזרות ואת כל הדינים שיש בעולם. גם כשהוא לא ראוי. כי לפעמים, בעם ישראל לא היה ראוי לנס של קריאת ים סוף. זה הרי המדרש הידוע, שחזל אומרים, המלאכים כתרגו, כתרוג אמיתי, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. לא היו רואים, באמת לא היו רואים. אם יש גזרה על המצרים, אז יש גם גזרה על ישראל לתבוע. כן, באותה מקום, באותה בחינה. ככה המלאכים רואים את זה. אז אומר אור החיים הקדוש, ועל ידי ההתעצמות באמונה, שהקדוש ברוך הוא בחר בנו ורוצה אותנו, והוא כל כך אוהב אותנו, שהוא מציל אותנו גם כשאנחנו לא רואים. אם אדם יודע את זה ומתחזק עכשיו באמונה בנקודה הזאת, זה נקרא בעתיק התליה מילתא. זה יותר גבוה מהתפילה של משה רבנו. זה חידוש מאוד גדול, שגם התפילה של משה רבנו לא יכולה להועיל לאדם במצבים מסוימים, והאדם יכול להועיל לעצמו במצבים האלה.